הרצון שלי הוא לברך אותך באופן זורם וקליל, עם חירוז המילים, אך בלי תוספת הצליל. לאמא שלנו, של טל, הילה, שגיא ונועה, שתמיד דואגת לנו בלי הפסקה וכל הזמן בתנועה. לאמא שלנו שהולכת וממש משתפרת בשנים האחרונות, בתורת הבישול הטעים החם והביתי, כמעט בלי חסרונות. לאמא שלנו שבדוגמה אישית, בלי מילים, ועם הרבה נחישות, מצליחה להגשים מעת לעת חלומות ואתגרים, כך בפשטות. האומנות בהן את יוצרת גבינות קשות לאורך השנים עם הרבה טאץ', מראות שניתן להגיע לפסגות חדשות עם לימוד מהשטח ובלי פרטאץ'. הדרך בה התקדמת בתחביב האופניים עם הרבה בעירה פנימית ולהט ממש, מלמדת על אופי מיוחד וכוח התמדה שאפשרו לך לכבוש עוד ועוד יעד חדש. עדיין לא הגשמנו את כל החלומות היפים, וטוב שכך, כי אנו רק באמצע החיים והיצירה המשותפת שלי ושלך. יותר מכל אנו מאושרים מהקן המשפחתי הנעים, החם והתוסס שיצרנו יחד בעמל רב ומתוך שותפות אמיתית ובלי להסס. מאחלים אנו לה שתמשיכי להיות לנו אישה ואם מעניקה ואוהבת, גם אם לפעמים האהבה שלנו אלייך קצת מציקה וכואבת. אז בנימה קצת יותר רצינית לקראת סוף הברכה, לשנת ה-50 שהגיעה לפתע, כולנו, ילדייך ואני, מחבקים אותך בחום עם נשיקה גדולה רגע לפני סוף הקטע. תודה רבה. רגע, חכי, לאט לאט. אמרנו נשיקה גדולה, לא? את מודאגת?